שלום לכם, השבוע פרשת יתרו, התורה מספרת לנו על יתרו שהיה חותן משה. דרך אגב, חותן משה, איך שרוב המפרשים לומדים, חותן הכוונה היא חמיב של משה. אבל לאבן עזרא יש שיטה מיוחדת שאומר שיתרו בכלל היה הגיס של משה, אח של ציפורה אשתו. בכל אופן, התורה מספרת לנו על יתרו שהצטרף לעם ישראל. הזמן שהוא הצטרף לעם ישראל היה בזמן של מתן תורה. יש מחלוקת אם זה היה לפני מתן תורה, לאחר מתן תורה, אבל רש"י מביא מה שמועה שמה הוא בא, כתוב וישמע יתרו. מה שמועה שמה הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. קודם כל, אנחנו רואים שיתרו היה מיוחד בזה שהוא שמע, אבל לא רק שהוא שמע, הוא שמע והפנים, והגיע לבדוק מה פשר השמועה, מה קורה פה. עם ישראל עובר ניסים, עובר נפלאות, עובר שינוי של טבע, והוא בא לבדוק. אבל השאלה שהרבה שואלים אותה, היכן היה יתרו עד מתן תורה? הייתה קריאת ים סוף, הייתה מלחמת עמלק, היו דברים. מדוע דווקא בזמן מתן תורה יתרו נזכר להתחבר לעם ישראל? ואני חושב שהתשובה לזה היא פשוטה, שבעצם כאשר יתרו ראה שהתכלית של הניסים, שהתכלית של השינוי של הטבע, שהתכלית שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים לעם הזה, הנה, העם הזה מגיע לתכלית ומראים לו מן השמיים שהתכלית היא מתן תורה, אז יתרו הבין שאכן יש ייחודיות בעם הזה. זה שיש ניסים ונפלאות, אמנם זה דבר יפה, אבל יש כל מיני הסברים לזה, אפשר להסביר כל מיני תופעות טבע משונות, או כל מיני דברים מוזרים, אפשר לתרץ לעצמם כל מיני תירוצים, כנראה שכמו שכל אומת העולם עשו, שהם ראו, אבל לא הפנימו. יתרו ראה את מתן תורה, הבין את המטרה, הבין את המטרה של הניסים הנפלאות, ולכן הוא התחבר לעם ישראל. וזה החידוש. מה שמועה שומע הוא בא, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, אבל לא רק זה, אלא שהוא ראה את המטרה של כל אלו, של מלחמת עמלק, של קריאת ים סוף. שבת שלום ותודה רבה.